שלום לכולם. אנחנו נדבר היום על מאבק כוח בין הורים לבין ילדים. מה הילד מנסה להגיד לנו בעצם כשהוא נכנס איתנו למאבק כוח? מה שהוא מנסה להגיד לנו זה שכואב לו מאוד מאוד בתחושת השייכות שלו. כל אדם מבקש להרגיש שייך אל המקום שהוא נמצא בו. בוודאי שמדובר בילדים שלנו. אז איך נחזק את תחושת השייכות בקרב הילד? יש לנו את ראשי התיבות העצמת. היי, זו התייחסות אישית. נחזק את המקום הזה של התייחסות אישית בזמן איכות עם הילד, פעם בשבוע חצי שעה. עין זה ערך, זו תחושת הערך של הילד. נזהה את הכוחות שלו, את האיכויות שלו, את הכישורים שלו, ונעיר אותם. 3 מילות עידוד לפני השינה, והנה חיזקנו את תחושת השייכות. צדי זו הצמיחה של הילד. זה המקום שהוא רוצה ומבקש לגדול אליו, אנחנו שם כדי לסייע לו. מם זו המשמעות האישית של הילד. ניתן לו מרחבים שהוא יוכל לבטא את המשמעות האישית שלו, שמייחדת רק אותו. ותף זו תרומה ומועילות. ניתן לו מרחבים שהוא יוכל לתרום, להועיל לאחים שלו, לנו, ההורים. גם אנחנו יכולים ללמוד מהם כמבוגרים, המון. ברגע שניישם את כל המרכיבים האלה, חיזקנו את תחושת השייכות. וצמצמנו את המקומות שהוא נכנס איתנו למאבק כוח. אז המון בהצלחה וחיי שלום בתוך המשפחה.